אלן ג'רבי זכתה ב-33 מדליות, מתוכן אחת באולימפיאדה. אבל חודש אחד על האי של הישרדות גרם לה להיות כוכבת הרבה מעבר למה שהיא מכירה, ועם התהילה מגיע גם קמפיין למוצר חדש של תנובה גו. קמפיין ראשון, גם גו, גם אני, השילוב הזה, אני חושבת שזה כמו כפפה ליד. אם זה מבחינת המוצרים, מבחינת מה שאני מייצגת, כן, זה קמפיין ראשון, כיף לי, זו משפחה מבחינתי, כבר תקופה ארוכה. איך התגובות בימים אלו ברחוב? החשיפה בהישרדות ככה חשפה אותי לקהל יעד קצת שונה. התגובות שאני מקבלת, גם ברשתות החברתיות, הן מדהימות. שסוף סוף מכירים את האישיות שלי ומה שאני מייצגת, ושאני ישרה, ושאני מודה לילדים, וזה נותן להם כוח רצון, אז מבחינתי, הכי טוב בעולם. אז אולי אתם רואים אותה בלי אוכל במשימות קשות, אבל כל זה כי את הרגעים הקשים בדרך להצלחה שלה על המזרן אולי לא מספיק תיעדו. מה יותר קשה? הקרב בהישרדות או אולימפיאדה? אין דבר יותר קשה מאולימפיאדה, מצטערת. אין דבר יותר קשה מאולימפיאדה, לא יהיה. לא כל הנחשים האנושיים והזוחלים וה... להתאמן 22 שנה עבור חלום אחד, יום אחד, שאת יכולה לסיים אותו בהפסד או בניצחון, ובכל שבריר שנייה את יכולה להפסיד. שום דבר לא ישתנה בזה. החיבור שלה עם עידן חביב בתור בן ברית יצרו המון שמועות על קשר רומנטי ביניהם, אבל תשמעו מה היא אומרת ותבחרו למי להאמין. מה קורה שם? עידן חבר טוב, חבר קרוב, מאוד אוהבת אותו, בקשר מצוין, וזהו. הזוגיות הזאת היא פנטזיה של הצופים, של צופי הישרדות בלבד. קצת, כן. לצערי, כן. אז ברחוב אומרים לך, נו, מה קורה עם עידן? גם ברחוב, גם בכל מקום, גם עכשיו בראיון אצל גיא פינס, בכל מקום שואלים אותי. מה עם זוגיות? יש משהו על הפרק? לא, כרגע לא. אני רווקה, כיף לי, אני נהנית מהחיים, אני עוסקת, אני יוצרת, אני בונה, אני נהנית. אז אם עוד לא הבנתם, מדובר ברווקה, ועכשיו אולי רווקה מבוקשת. תחילים איתך הרבה עכשיו? המון, המון. כן. זה מאוד מחמיא, תמיד מחמיא. גם הפניות יש עם מקוריות, יש מגניבות, יש חמודות. כרגע, אם משהו יעניין אותי, אני אעשה את זה. אם לא, לא, אני בוחנת. תקות התהילה של הריאליטי הביאו לה גם מעל ל-100,000 עוקבים באינסטוש, וגם להיות השגרירה הראשונה של מוצר חדש שמאוד מתחבר לעולמות שלה. גו אקסטרה עם 25 גרם חלבון. למי שמתאמן יום כן? יום כן. כמה יוגורטים כבר אכלת מהבוקר? המון. אני אוכלת את זה גם ביום יום. זה באמת אחלה מוצר אחרי אימון. זה מבחינתי במקום כל דבר אחר זה גם נוח. גם אם זה מבחינה קלורית את יכולה לפרוח לייט, אם זה מבחינת כמות החלבון, זה מוצר מדהים. לפני 4 שנים הגשמת את החלום שלך. כבר הצלחת לרקום לעצמך עוד חלומות? אני חושבת שיהיה קשה לי לרקום חלום שהוא שווה ערך למדלי אולימפית, אבל אני מגלה עכשיו את העולם. תראה, עשיתי את אותו דבר מגיל 6 עד גיל 28. ופתאום העולם הוא נורא נורא גדול, יש המון, המון דברים שאני יכולה לעשות. אז אני מחפשת, אני בוחנת, להצביע לך על משהו אחד לא, אבל אני יודעת שבכל מה שאני אבחר, אם אני אשקיע, אני אאמין בעצמי, אני בטוחה שאני אצליח לעשות את זה.